שלום כולם, כאן אני אבו אספייל עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-13 ל-20, 2020 ביוני. יום היפוך הקיץ, ליקוי חמה מלא בסרטן, נפטון בצמוד למאדים, מה זה כל הדברים האלה שקוראים לנו בשמיים? יופיטר נצמד פעם שנייה לפלוטו, תכף נדבר על זה בעברית. אבל בקיצור, הנה מגיע הגל השני. הנה מגיע הגל השני מתוך שלושה שאנחנו אסטרולוגיות ואסטרולוגים מדברים עליו כבר המון זמן. הראשון היה בין ינואר למרץ ואנחנו כולנו יודעים מה קרה אז. והנה מגיע השני, בין סוף יוני לכל יולי. והגל השלישי יהיה נובמבר-דצמבר. ומה שנקרא, תחזיקו חזק. תחזיקו חזק, תראו שזה זמן של שינויים גדולים, זמן של חוסר שקט, זמן של טרנספורמציה עמוקה. זה זמן מצוין לדאוג לאנשים הכי קרובים אלינו ולרגשות שלנו, למה שקורה אצלנו בבית, תרתי משמע, ולמה שקורה אצלנו במשפחה. זה לא הזמן למצוא מחלקות, זה לא הזמן להגיד לאחרים כמה הם לא בסדר, זה הזמן להתקבץ יחד. זה הזמן להבין כמה אנחנו דומים. זה הזמן ללמוד להבליג על כל המחלוקות, על כל המחלוקות בקהילה הלהט"בית, על כל המחלוקות בפוליטיקה הישראלית, על כל המחלוקות בין יהודים וערבים, על כל המחלוקות בין דתיים וחילוניים, על כל המחלוקות בין עשירים ועניים. כי אם אנחנו לא נבין שכולנו באותה סירה ביחד, אז באמת חבל לנו על הזמן. אז מה שיקרה פה חס וחלילה חס שלום זה מלחמה. הזמן הזה הוא דרמטי גם עבור מדינת ישראל, הליקויים שמגיעים, הזמן שמגיע גם עבור נתניהו. הוא לא זמן שקט בפוטנציה שלו. זה לא אומר שחס חלי חס שלום הולכים לקרות פה דברים מזעזעים מדי, שאנחנו לא מורגלים עליהם כל שנתיים, שנתיים וחצי, אבל עדיין. החצי השני של 2020 הוא לא הרבה יותר קל מהחצי הראשון, זה כל השנה הזאת שהיא טרנספורמטיבית מאוד, ואנחנו צריכים להבין שיש לה שלושה גלים. אנחנו לקראת הגל השני. כמובן, שאם בגל הראשון היה לנו קורונה, אז גם בגל השני יכול להיות לנו קורונה. אבל זה לא אומר, יכול להיות שהגל השני והשלישי יהיו מעברים טרנספורמטיביים שנובעים מדברים אחרים, ממלחמות, מכלכלה, מחוסר סדר ושקט אזרחי. ממרידות ומרי אזרחי, מחוסר יציבות פוליטי, כל הדברים האלה יכולים לקרות, כמו גם אסונות טבע, גבירותיי ורבותיי, רעידות אדמה שלא נדע ודומיהן. אז באמת בואו נתפלל כולנו חזק, שאנחנו נצליח לעבור את זה בלי כל החרה הזה, שאנחנו לא צריכים אותו, שאנחנו יודעים ללמוד גם בלי זה, שאנחנו לא נצטרך להגיע למבחנים קשים מדי. ה-13 לחודש, יום עם הרבה אנרגיות, רובכם רואים את זה כבר ב-14, אז ככה נחצה אותו. 14 יום טוב לכל מה שקשור, יש לי פה גוזל של יונה. נחמד. מה הם עושים שם? טוב, נראה לי שהם מחזרים, you know, the birds and the bees, אני לא יודעת. לפחות מישהו מקבל פה אהבה. בכל מקרה, יום ראשון טוב מאוד לקריירה, טוב מאוד לעבודה, טוב לכסף. ה-15 וה-16 וה-17, עד הבוקר של ה-17 הרבה פחות. זה דווקא ימים של יותר לשחרר, יותר להיות רכים, לא לדחוף קדימה, לשים לב לא להיות עצבניים מדי. ה-17 בערב כבר נהיה ממש טוב, מרקורי הולך לתנועה אחורית, אנחנו נשים לנסיגת מרקורי שלושה שבועות בסרטן, אבל דווקא היום הזה ה-18 הוא יום עם אנרגיות סבבי, וגם ה-19 מאדים כוכב האנרגיה הזכרית במשושה לפלוטו ויופיטר ביום שישי ושבת, המון אנרגיה באוויר, הרבה חוסר סבלנות גם כן ואובססיביות, לא רוצים חכות, רוצים להתקדם,
אתה יכול להוביל הרבה עימותים, גם בתחום האישי, גם בתחום הציבורי. לשים לב, באמת, זה זמן שצריך כמה שיותר לשנות את מי שאנחנו היינו בעבר. להוציא דפוסים שכבר לא מתאימים, לנקות מהחברה שלנו ומעצמנו את כל הדפוסים שהם כבר לא בריאים לנו. הם היו בריאים בעבר, אפילו חיוניים, אבל עכשיו אנחנו צריכים לוותר עליהם. הם כבר לא טובים לנו. ואז ב-21 יש לנו, שזה יוצא יום ראשון, יש לנו את יום היפוך הקיץ, בעצם היום הארוך בשנה, מהרגע הזה הימים הולכים ומתקצרים, וגם ליקוי חמה וסרטן שיראה, טוב חבר'ה אתם קצת מגזימים, אה? לא לשבור לי את החלונות עם האהבה שלה, ין. קצת מקנה. בכל מקרה, יש לכם חתן בשבילי? זה זמן של שינויים גדולים. וכשזה קורה בסרטן, זה מדבר על הבית, על המדינה, על המשפחה, על המערכת תחזוקה הרגשית שלנו. על מה שאנחנו צריכות בשביל להישאר שפויות. על המקומות הכי אינטימיים אצלנו. ולכן, קודם כל זה הריח שטוב לשים אליו לב, להורות, למשפחה, להורים שלנו, למעגלים הכי אינטימיים שלנו, לאיך שאנחנו מעכלים רגשות, איך אנחנו עם עצמנו. ושנית, נאמין שגם במובנים הרחבים יותר של מדינות, של קהילות, דברים יכולים להשתנות כרגע. יש לנו פה שינויים של קונספטים. ולמי שנמצאת בתחילת מזל סרטן, תחילת מזל גדי, תחילת מזל מוזניים ותחילת מזל תלה, יותר ירגיש את הליקוי הזה מאחרות. יותר תרגיש את הליקוי הזה מאחרות. אחריות. אחריות להצליח לראות מעבר להבדלים שלנו ולכבד את האהבה ששוררת בכל. יכולת לדעת על מה אנחנו צריכים לוותר ואפילו כדאי ובריא שנוותר, על מה עשו אף פעם שנוותר. זה המסר שלי אליכם הפעם. יום היפוך שמח, מוצלח. יום מצוין לעשות בו כיוונים וכוונות, וכמובן מי שרוצה להצטרף לקבוצות שנפתחות שבוע הבא ובעוד שבועיים של מתחילים ומתקדמים, זה הזמן ליצור קשר איתי, שיהיה לנו שבוע מצוין. להתראות.